בואי נדבר על השיר החדש שהוצאת. בוקר טוב. בוקר טוב. האמת זה שיר שהוא די ותיק שלי, והוצאתי בעבר גרסאות קודמות שלו. כן. עכשיו זו גרסה אלקטרונית, הייחודיות שלה היא בעצם בהפקה של רועי בן אורי ואורי ורטה, המפיקים שלי. כן. שהם לקחו את זה לכיוון הרבה יותר דנסי וכיפי, כאילו בדרך כלל אני פשוט מנגנת את זה גיטרה, אקוסטי. השיר מדבר על הרגלים של הבוקר, כאילו על זה שקשה לקום. בטח בתקופה כזאת לא פשוט להרים את עצמנו, אבל אנחנו עושים את מה שאנחנו יכולים בשביל להקים את עצמנו למרות הכל ולהרגיש תודה. בוקר טוב, להרים את עצמנו גם מהקליפ שעשיתי, יחד עם בעלי אלכס מורוזוב. אחלה אלכס. כן, אז... אחלה צלם. זהו, אז יכולות צילום שלו עשו פלאים לקליפ, ו... אז חבל שאנחנו לא יכולים לראות את הקליפ, זהו, אבל... אפשר לראות את זה ביוטיוב. לכו ליוטיוב, כן, לכו ל... בעתיד אנחנו נשים פה באמת קליפ. תראו שם קליפ שחור לבן, אז יש שם אותי בשתי דמויות, בשיר השחורה ושיר הלבנה. שכל אחת מהן מייצגת דרך אחרת להתבודד עם הבוקר. כאילו, יש לנו את הצד זה שמסוגל לעשות את ההרגלים הטובים, ויש את זה שאין לו כוח לכלום. חבר'ה, אז בוקר טוב. קודם כל, תודה רבה לך, שמתן. את באמת תודה רבה לך. אני חייב לך. עכשיו בשידור חי, התו השמיני, הבמה לאומנים, לאנשי התעשייה ואנשי הרוח, בהגשת דורון בר-און.